שלום לכולם, כאן שוב עוז קורן, והיום בפינתנו עובדים עלינו בעיניים. יש לי חשיפה ברמה של כותרות בכל המדיה, אבל כמובן שלא נשמע על זה ולו ציוץ. לכן אני אשמח מאוד לשיתופים של כולם. תראו, בסוף נובמבר עשיתי סרטונים שמדברים על חיסוני הילדים והסברתי למה הם השאירו כמות בדיקות אדירה, ספציפית בגילאי 5 עד 11, כדי לגרד מאומתים בגילאים האלה, כדי שיוכלו להחביא את החסנת שתתחיל מיד עם החיסונים. למי שלא יודע עדיין, חסנת זו תופעה שברגע שמתחילים לחסן, אנשים חוטפים קורונה מיד לאחר החיסון. אז אנחנו ראינו את זה בסוף דצמבר, ינואר של שנה שעברה, ראינו את זה בבירור ביוני אצל בני 12 עד 15, שזה למעשה מה שהתחיל את גל 4 בישראל, ואנחנו רואים את זה עכשיו, שזה מה שמתחיל את גל 5. בדיוק כמו שאמרתי שיקרה. אז היום אני רוצה להראות לכם בדיוק איך הדבר הזה קורה. שימו לב לזה. מעלה אדומים, עיר לא גדולה של כ-40,000 תושבים, בואו נסתכל איפה היא הייתה לפני שבוע. אז לקחתי פה את הדשבורד במבט היסטורי, אתם יכולים לראות, זה מ-14 בדצמבר בבוקר, והנתונים פה נכונים לתאריך 13 בדצמבר 2021, הנה מעלה אדומים, ואתם יכולים לראות פה, יש 16 חולים פעילים, ואנחנו יכולים לראות שאחוז הבדיקות החיוביות עומד על 1%. עכשיו, בואו נסתכל איפה נמצאת מעלה אדומים. עכשיו, הנה זה היום, 20 בדצמבר, 8 בבוקר, זה העדכון האחרון שעשו, מעלה אדומים עם 96 חולים פעילים, וזינוק של למעלה מ-750%, 3% בדיקות חיוביות, לעומת 1% שראינו קודם. ואם אנחנו נרד פה טיפונת למטה, ונסתכל על תחלואת ילדים ביחס לתחלואה הכללית, אז אנחנו נראה, הנה מעלה אדומים, ורשום לנו 96 חולים ביישוב ו20 ילדים חולים. האומנם יש שם רק 20 ילדים חולים? זהו, שלא. אז בואו נראה מה באמת קורה במעלה אדומים. מה שאתם רואים כרגע זה צילום מתוך קבוצת הטלגרם של מעלה אדומים. 123, כן, יש שם טעות קטנה, אבל 123 מאומתים שמתוכם 112 ילדים. לא 20, 112 ילדים. אבל מה שיותר מעניין זה למה. מה קרה שהוביל לקפיצה המטורפת הזאת? אז בואו תסתכלו טוב טוב טוב. ביום שלישי שעבר עברו ניידות חיסונים בין בתי הספר שם. הנה הודעה שהעבירה אליי לימור פררה אתמול בלילה. לימור יקרה, חייבת לשתף אותך, מהרגע שהגיעה ניידת החיסונים לבית הספר של הילדים, כולם לא מרגישים טוב. המחוסנים חלו בקורונה והדביקו את הלא מחוסנים. הבת שלי חלתה עכשיו בקורונה, יצאה חיובית. פתאום התפרצות, מעניין, מסריח מאוד מה שקורה שם. נשמח לטיפים להחלמה של הבת שלנו, לא מחוסנת, מעט תסמינים. אז קודם כל באמת רפואה שלמה. הילדה שלה בכיתה ו' בבית הספר ממלכתי דתי צמח השדה. וכאמור, כמו שהראיתי לכם קודם, ביום שלישי שעבר חיסנו שם בבית הספר, והנה מה שקורה, תסתכלו רגע אחד על הגרף הזה. אתם יכולים לראות, התחילו לחסן, ואתם יכולים לראות מה קורה במהלך הימים שאחרי החיסון, איך הילדים והילדות האלה חוטפים חסנת. אז חטיבת ביניים דקל א', עמית בנות וממלכתי דתי צמח השדה מקיימים למידה מרחוק, זה מה שכתוב בטלגרם של מעלה אדומים. וככה הם יגרמו לכולם לרוץ ולהיבדק עכשיו, וימצאו עוד ועוד מאומתים חדשים, כדי להמשיך ולהעלות את גל 5, כדי שיוכלו להגיד לכולם, הגל בפתח, רוצו להתחסן. אבל מה שהכי חשוב, הם לא יגידו לאף אחד, הנה כתבה שפורסמה ברויטרס, שימו לב לזה, 8 ילדים קטנים חטפו מיוקרדיטיס אחרי החיסון בארצות הברית. זה כבר מה שדווח, וכמובן שיש תת דיווח עצום, אנחנו נגלה את המספרים האמיתיים במהלך החודשים הקרובים. גם בישראל, אני חייב להגיד לכם שיש כבר דיווחים ראשונים מהשטח על פגיעות ותופעות לוואי של ילדים קטנים. ברור שמשרד הבריאות לא ידווח על זה, כי עדיין, אחרי שנה של זריקות, עדיין אין להם מערכת דיווח אקטיבית. אז תסתכלו, בימים האלה מתחילים לתת מנה שנייה לקטנטנים.
מה שהתחילו לחסן לפני 4 שבועות, חיסון ראשון, עכשיו הם מתחילים לתת את המנה השנייה. אז כל מה שיש לי להגיד לכם, תשמרו בבקשה על הילדים שלכם, ותשתפו את הסרטון הזה. תודה.